את השדה אשר נטע שם העולו מיד בני חמור אבי שכם שבוע של אבא שלי במאה הקסיטה לזכר יצחק בן אליהו גם לעילוי נשמת יצחק בן אליהו כ"ג שבט לא, טבת כ"ג טבת, זה שבוע הבא טוב ויעצב שם מזבח ויקרא לו אל אלוהי ישראל. טוב, קורה פה משהו שאנחנו צריכים להבין אותו. אם כן, יעקב מגיע חזרה מלבן לארץ ישראל, והוא קונה חלקה בשכם. מה אתה מחפש את זה? זה דף רש וב. פרק למד ג' פסוק י' אם כן, הוא קונה חלקת השדה מצאנו שאברהם אבינו קנה את השדה עם המערה עכשיו אנחנו מוצאים שיעקב אבינו קונה את חלקת השדה בכמה הוא קנה? במאה קסיטה אומר רש"י קסיטה זה מאה כמו שאנחנו היום אומרים מעות זה הרבים של מאה אמר רבי עקיבא כשהלכתי לקרחי הים כלומר כשיצאתי למקומות רחוקיים היו קוראים למאה קסיטה ככה הוא אומר לנו כלומר על מה מסתמך רש"י כדי להגיד לנו שקסיטה זו מאה, הוא מסתמך על דברי רבי עקיבא. אנחנו לא יודעים מה זה קסיטה. זה לא מוזכר לא בתורה שבכתב ולא בתורה שבעל פה. אבל פה. לכן רש"י היה צריך להסביר לנו ולהביא לנו ראיה מרבי עקיבא. אומר הרב בביאור, קסיטה. המטבע קסיטה אינה מוכרת ואף חזה לא השתמשו בשם הזה חכמים משתמשים במאה, בסלע, בדינר זה השמות שחכמים בדרך כלל משתמשים בהם זוז קסיטה או זוז, ממתיים זוז הם לא מכירים, אבל זה לא הדבר שהיה מקובל בימיהם לא השתמשו בשם זה, וממילא אין לנו מבינים מהו ערך הרכישה של חלקת השדה. כלומר, מה העניין? אם התורה אומרת לך, מספרת לך, בכמה יעקב אבינו קנה את השדה, כנראה שיש לזה חשיבות. אם זה לא היה חשוב, אז התורה לא הייתה צריכה לפרט. נגיד, והיא כן. את חלקת השדה, זהו. למה אתה צריך להגיד במאה הקסיטה? אז כנראה שבעיני החכמים, בעיני התורה, יש לזה משמעות, והחכמים צריכים לפענח לנו את זה. וממילא אין אנו מבינים מהו ערך הרכישה של חלקת השדה. הרב הוא עם מעט. האם הערך של השדה הוא היה גדול או קטן. על כן מציין רש"י לדברי רבי עקיבא, שזיהה את הקסיטה עם מאה. המאה כן מכירים שערכה היה ידוע בימי חז"ל. מאה שווה 32 פרוטות. פרוטות זה לא הפרוטות של היום. כן, אבל גם רבי עקיבא זה לא התקופה של יעקב אבינו, זה כמה זמן ביניהם. אז מה אתה רוצה להגיד? אז מה שהיה שווה בזמן רבי עקיבא, כמו שהרב אמר, פרוטות זה לא פרוטות של היום. אבל פרוטה במידות של חז"ל זה ערך ידוע, קבוע. ולכן הוא נותן לנו את החשבון.
מה החשבון? 0.8, כתוב. 0.8 גרם כסף. אם כן, כמה זה שווה 100 כסיתה? 80 גרם. זה שווה 80 גרם כסף. הבנתם? זה אנחנו מכירים את נגיד ערך פדיון הבן. בערך פדיון הבן זה בערך 100. ואנחנו מכירים את הערך של מחזית השקל. אנחנו מכירים, יש דברים שאנחנו מכירים. כמה זה שווה בגרמים של כסף. אז זה נותן לנו פרופורציה. טוב, יש פה משהו כתוב בסוגריים, ברש"י. הרב מסביר אחר כך שבעצם זה לא שייך לרש"י. זה לא מקורי ברש"י, הדבר הזה. אז אנחנו נקרא, ברש"י כתוב, מה שמופיע אצלנו כתוב, ותרגומו חוכפן, טובים, חריפים בכל מקום, כגון עובר לסוחר. כלומר, יעקב אבינו קנה את זה במטבע שווה, כמו שאברהם אבינו קנה ב-400 שקל, עובר לסוחר. זאת אומרת, בכל מקום מקבלים את הכסף הזה. זה כסף שווה יותר, בסדר? כסף שהוא בינלאומי. אז יש מי שרצה להגיד שגם רש"י הוסיף את הפירוש הזה, הוא אומר, בדפוסים נתפסה כאן תוספת בסוגריים, עם דברי התרגום, אך כבר כתבו רבים שתוספת זו אינה מדברי רש"י, ויש בה טעות, חורפן בלשון תרגום הוא כבשה. זה לא מלשון חריף, זה לא מלשון כבשה, ולא לשון חריפות. וכוונת התרגום לומר שיעקב שילם 100 כבשים. 100 כבשים זה הרבה כסף. זה יותר מ-80 גרם. בוודאי שזה יותר מ-80 גרם כסף. בטח. כל כסף לפחות 100,000 שקל. אנחנו רחוקים מהפסוק. אנחנו רחוקים מהפסוק. לא, אנחנו רחוקים מההסבר. מההסבר. אנחנו כבר מגיעים ל... תעשה לזה כל כבש שווה 1,000, זה 100,000 שקל. 100,000 שקל, בשביל שדה, זה נראה לי סביר. זה תוספת מעניינת. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לדבר מאוד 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 קשה. אני כבר אומר לכם את זה מראש. מאוד קשה. ומהו הדבר המאוד קשה? אברהם אבינו מגיע לשם, סליחה, יעקב אבינו מגיע לשם, לשכם, בסדר? כמו שאברהם אבינו הגיע לחברון, קנה את השדה אשר בו המערה, יעקב אבינו מגיע לשכם, בונה שם מזבח, ואז אנחנו צריכים להבין מה כתוב בסוף פסוק כף. כתוב ככה, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. מי קרא למי בשם אל אלוהי ישראל? פסוק, והביטוי פה מאוד מאוד קשה, מאוד מסובך. מה הכוונה? ויקרא לו, מי קרא למי? אל אלוהי ישראל. מה רוצים להגיד לנו? לא ברור. אז אנחנו רואים שיש לנו פה רש"י ארוך. רש"י מביא שני פירושים. אחד שלו ואחד של רבותינו. בסדר? אז נלך לאט, כי זה סיפור לא פשוט. ויקרא לו אל אלוהי ישראל. לא שהמזבח קרוי אלוהי ישראל. כי אם אתה קורא את הפסוק לכאורה
לפי הסדר שהוא כתוב, כתוב ויצב לו שם מזבח, מי זה ויצב? יעקב. אז מי זה ויקרא? יעקב. למי לא? למזבח. לא, למזבח. כתוב ויצב לו, ויצב שם מזבח, בסדר? יעקב הציב, בנה מזבח, ויקרא יעקב, זה הנושא, הוא הנושא של המשפט. ויקרא לו, למי לו? למזבח, אל אלוהי ישראל. טוב, אתם מבינים שאנחנו פה מסתבכים. סליחה, המילה... רק רגע, אנחנו פה מסתבכים. למה אנחנו מסתבכים? זה נראה עבודה זרה. יפה מאוד. אתה בא ואתה אומר לי, מה לא שמעתי טוב? אני מקווה שלא שמעתי טוב. מישהו שישמע את זה אומר, אני מאוד מקווה שלא שמעתי טוב. שמה? שיעקב קורא למזבח אל אלוהי ישראל. אלו, אלו, אהו. כל התורה נגד עבודה זרה, ואתה פתאום אומר לי דבר כזה, מבהיל, מפחיד. נכון? טוב. המילה אל שהרש"י לא מצטט, זה גם שם השם? כל זה שעקרונית כן, עקרונית כן. אבל מה הדבר הראשון שעושה רש"י בפירוש שלו? לא הבנת נכון. הדבר הראשון שרש"י עושה, פוסל מיד את המשמעות הזאת. לא שהמזבח קרוי אלוהי ישראל. לא, זה לא זה. למה? כי יכולת לחשוב שכן. אז רש"י הדבר הראשון שהוא צריך להגיד לו, לא, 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 לא נכון. זה לא נכון. כן, לדעת. אנחנו מקווים גם שמדברים, אומרים כאן, שיעשה לעצמו משהו, שיעשה לו משהו. זה לא כל הזמן אומר שהוא מדבר אל משהו, לפעמים זה מישהו שעושה לעצמו. ויקרא לו זה לעצמו? לא לעצמו, כאילו שאומרים שיעשה לו משהו. אומרים על בן אדם לפעמים. כן. אז שיקרא לו אל אלוהי ישראל, אל השם. ויקרא לו אל, זה הכוונה השם. שיעקב, כי זה כאילו משהו קורא לשם אלוהי ישראל. זה לא הפשט, אבל אפשר לפרש את זה. אפשר. טוב, אולי אתה מכוון לפירוש אחר והוא טוב. אנחנו תכף נתקדם עם זה לאט לאט. אבל זה לא קשור לחלק הראשון. זה לא קשור לחלק הראשון, בדיוק. זה הבעיה, זה הקושי. הקושי היא זה שזה לכאורה לא קשור לחלק הראשון של הפסוק. כי למה אתה מחבר בין ויצב שם מזבח לויקרא לו? מה זה קשור אחד לשני? טוב, אז רש"י קודם כל מתחיל ב... לא, זה לא זה. הוא לא קרא למזבח, אלא, אז תסביר לי, אני שואל את רש"י, אז תסביר לי מה אתה מבין, אלא על שם שהיה הקדוש ברוך הוא עמו. מי זה עמו? יעקב. עם יעקב, והצילו, קרא שם המזבח על שם הנס. כלומר, יעקב אבינו בונה מזבח כדי להודות לשם על הנס שהוא עשה לו. שמה? הוא הציל אותו מלבן, הוא הציל אותו מיסב, אז הוא אומר, וואי, חזרתי בשלום לארץ, נשארתי בחיים. אחרי 2000 שנות גלות, נשארתי בחיים. בסדר? אז הוא קורא למזבח על שם הנס. להיות שבחו של מקום נזכר בקריאת השם. כלומר, ועכשיו הוא מסביר את הפסוק רש"י כולו, אחרי שהוא הסביר לנו את ההקדמה, הוא אמר לנו את ההקדמה, הוא אומר איך להבין את הפסוק. כלומר, עכשיו ככה תבין את הפסוק. מי שהוא אל, הוא הקדוש ברוך הוא. הוא לאלוהים לי, ששמי ישראל. הבנתם?
מסובך קצת. אבל רש"י אומר, ככה אני יכול להבין, רק ככה אני מסתדר עם הפסוק. אני מתכוון לומר ככה, ויצב שם מזבח, בסדר? וכאילו אתה מבין שיעקב בונה מזבח כדי להודות לשם על הנס שקרה לו וניצל, ואז הוא אומר, ואתם יודעים מי עשה לי את הנס? לא. אז אנחנו לא יודעים, ויקרא לו, ואז הוא אומר, תדעו לכם מי שעשה לי את הנס, זה אל, שהוא מי? אלוהי ישראל. מי זה ישראל? יעקב. הוא עצמו. זאת אומרת, למה בניתי מזבח? מישהו ישאל, אחרי הרבה שנים, למה יש פה מזבח? אז מישהו יגיד לו, יעקב בנה. למה הוא בנה? כי השם עשה לו נס. ויעקב אבינו, אחרי שהוא בנה את המזבח, הוא הזכיר את מי שעשה לו את הנס, אל אלוהי ישראל. תבוא ותגיד, תשמע, מסובך קצת כל מה שאתה מספר, אז מה הוא אומר? לא מצאנו עוד דוגמה. מה הדוגמה? ויקרא שמו השם ניסי. מי זה? מי זה ויקרא שמו השם ניסי? יעקב. לא, מה פתאום? לא, לא, זה משה. זה משה, חומש. אפשר גם. בתיות יותר גדולות. כן, אפשר להגיד. לא, רבותיי, זה משה רבנו. משה רבנו. בסוף פרשת בשלח. עוד מעט נגיע לזה. אחרי המלחמה והניצחון על עמלק, ויבן משה מזבח, ויקרא שמו השם ניסי. כלומר, וואי, ניצחנו את עמלק, בנה מזבח, ויבן משה מזבח, ויקרא שמו, מה שמו של המזבח? משה רבנו נותן למזבח שם? כן. לא? אומר רש"י, לא יכול להיות. למה? מה שאמר ידידיה. תגיד לי, נותנים שמות כאלה למזבח? אלא, ויקרא שמו של מי שעשה לו את הנס, כל פעם צריך להוסיף לפי רש"י ככה, ויקרא שמו של מי שעשה לו את הנס, השם ניסי. אני פוגש את השם ועושה ניסי. מפה אגב לומדים ששם י' כ' ו' כ', שזה השם שמוזכר אצל... פה, אצל משה רבנו, זה שם שמהווה ניסים. לכן הוא נקרא שם הוויה, כי הוא יכול לחדש בעולם דברים שלא היו. השם ניסים. ככה רש"י... אז אותו דבר פה עם יעקב, זה אומר שכאילו הוא מברך את הזמן, כאילו. הוא אומר, טוב, אנחנו... הוא מברך את מי שעשה לו את הנס. כן, כאילו שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. בדיוק, במקום הזה. אז עכשיו אני פה, אני הולך להביא מזבח לקדוש ברוך הוא. נכון. אז זה הזדמנות בשבילי להזכיר את מי שעשה לי את הנס. בדיוק. לא קשור לחנוכיה. נכון. כן. אני לא מבין מה קשה לרש"י. כי זה, אנחנו יודעים ילדותי, אתה לא תיתן שם של אלוקים לעבד, למזבח. למה, עבדי עבודה זרה לא עשו את זה, אליעזר? אז ביחס לזה, זה הקושי שלו. זה הקושי. זה הקושי, אבל זה קושי, זה קושי ביחס לזה. אבותינו מוצאים את העולם מעבודה זרה, ופתאום בפסוק הזה אומרים, מה פתאום, תסתכלו, גם הם בעצמם עושים את זה. כן, אבל כבר יש מסורת. יגר סעדותה, גל עד, עד יהיה הגל הזה שאני לא אעבור. ביני ובינך? ביני ובינך. שמה זה פשוט. ביני ובינך זה בין לבן לביני. כן. אז אין לי בעיה. אבל פה לא. הוא חייב. פה אני עם השם. אני עם השם. אבל אנחנו יודעים שיש את המסמל ויש את המסומל. וזה, כלומר, תמיד זה על שם משהו. זה לא, זה אני משתמש.
לא יודע, זה כמו, לא יודע, משהו ניצחון, כן? אז זה, המצבה הזאת היא לא ניצחון, אלא יד שם הניצחון. זה לא... נכון, אבל הוא חייב, רש"י הוא חייב להגיד את זה. רש"י חייב להגיד את זה, כי באמת, באמת, אם אתה קורא את המילים, תראה, צריך לדעת, בדיוק עכשיו, במסכת מגילה, ורש"י מביא את זה גם על פירוש, בפירוש שלו על החומש. התעסקנו עכשיו בימים שהיו בחנוכה. כשזקני ישראל תרגמו את התורה ליוונית, עשו שינויים. למה עשו שינויים? תגיד, אתה, מה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? מה? אתם רוצים להבין את הפסוק הזה? לא כתבו בראשית ברא אלוהים, כן? לא כתבו בראשית ברא אלוהים, אלא כתבו אלוהים ברא בראשית. ולמה לא כתבו בראשית ברא אלוהים? כי אמרו, אם אנחנו נכתוב בראשית ברא אלוהים, יגידו שיש אל שהוא נקרא בראשית. והוא ברא אלוהים. תמיד תגיד, תגיד, מה זה מעניין מישהו עכשיו? שתבינו, שיבינו מה שהם רוצים. לא, לא. אנחנו חייבים לסלק את המחשבה הפסולה, כי התורה באה בדיוק לחנך ולכוון, להכיר שיש השם אחד ושמו אחד. אגב, תוספות מאיר הערה מאוד מעניינת. הוא אומר, אבל אם יתרגמו את המילה בראשית, הוא אומר, דבר, הערה נפלא. הוא אומר, המילה בראשית שיתרגמו ביוונית, כולם, כשאם הם תרגמו ביוונית, נכון? אז את המילה בראשית, יש לה תרגום ביוונית. איך התרגום של המילה ביוונית בראשית? התחלה. יש מילה ביוונית שפירושה התחלה. אז הם יתרגמו בהתחלה ברא אלוהים. אז הוא שואל תוספות, אז איך הם ייתו? הבנתם את הקושיה של תוספות? הם לא ייתו. זה כאילו שאני מתרגם את התורה בצרפתית. אחר כך יגיד לנו, אלדד יגיד לנו איך עושים את זה באנגלית. מה התחבר? או קומסמו, דיו אקחי. אז איך אני מתבלבל שהמילה הראשונה זה אל? אני לא מתבלבל. הבנתם? זה קושיה של תוספות מדהימה, פשוטה. למה הם היו צריכים לשנות? אתם יודעים מה התשובה של תוספות? התשובה של תוספות היא חשובה מאוד. הוא אומר כי היה מקובל אצל היוונים שהמילה הראשונה שבה מתחילים ספר דתי הוא צריך להיות המילה אל. כוונה יפה. כוונה יפה. זאת אומרת, הוא אומר, הם היו רואים את המילה הראשונה, היו אומרים, זה אל. למה? כי נותנים כבוד. לא מקדימים שום דבר לבורא. אז היו צריכים לעשות תרגיל. יופי, אז מה אתה רואה? שצריכים לקחת בחשבון מה יאמרו הגויים. כי הרי התורה היא גם בשביל העולם כולו. בשביל עם ישראל, אבל דרך עם ישראל בשביל העולם כולו. אסור לי לתת לחשוב שמישהו יום אחד, שאגב זה קרה, שמישהו יום אחד יבוא ויגיד, אני מסתמך על התורה. מה הבעיה? מה הבעיה? הנה, הוא קרא למזבח בשם אל אלוהי ישראל, מה הבעיה? זה הפשט. טוב, מה רצית להגיד? זהו. אז אם כן, אלא נגמור את פירוש רש"י שלו, אלא על שם הנס קרא שם המזבח, להזכיר שבחו של הקדוש ברוך הוא, השם הוא ניסי. כן, אבל אצל משה זה בפירוש. השם ניסי. כן. ופה אתה אומר, צריך ככה, נכון. לכן אמרתי, זה מאוד מסובך. זה מאוד מסובך. עכשיו רש"י מביא פירוש שני. ורבותינו דרשו הוא, וזה מהפכה, שהקדוש ברוך הוא כראו ליעקב אל. כלומר, שימו לב מה קורה פה בפסוק.
ויצב שם מזבח. מי זה? יעקב. ויקרא לו, מי זה? השם ליעקב. באמצע הפסוק אתה מחליף את הנושא, ומי זה עכשיו המושא? יעקב. השם קורא ליעקב, ותגיד לי שעכשיו אני רגוע יותר? לא כל כך. למה? כי השם קורא ליעקב אל איוה. לא רק שיש לי עכשיו בעיה עם המזבח, יש לי עכשיו בעיה עם זה שהשם קורא ליעקב אל בן אדם. וההמשך זה גם השם של יעקב? מה? ההמשך זה גם השם של יעקב? אז בוא נקרא את דברי רבותינו. ורבותינו דרשו שהקדוש ברוך הוא קראו ליעקב אל, ודברי תורה כפטיש יפוצץ אלה. אז כאן רש"י צריך קצת להצדיק את עצמו. למה הוא צריך להצדיק את עצמו? כי הוא אומר, אני כתבתי פירוש אחר, אבל אני חייב להביא לכם את דברי רבותינו, תורה שבעל פה, בסדר? ולכן דברי תורה יכולים להתפרש ככה וככה, מתחלקים לכמה טעמים, ואני, אומר רש"י, אני ליישב פשוטו של מקרא באתי, זה אחד מן המשפטים המפורסמים של רש"י. למה לפי רש"י הוא מפרש פשוטו של מקרא יותר מיישר רבותינו? כי הנושא זה נשאר יעקב. יפה יהודה. הוא אומר, תשמע, להחליף נושא באמצע הפסוק ולהגיד שזה יותר קל לומר שהשם קורא ליעקב בשם אל, אין לי ברירה. למה אין לי ברירה? אני חייב להזכיר את זה. למה? אתם לא מבינים למה? כי רש"י הוא מאמין בחכמים. זה חידוש, נכון? רש"י מאמין לחכמים. שאם החכמים נותנים את הפירוש הזה, כנראה שהם קיבלו אותו. זאת אומרת, רש"י לא אומר, תשמע, יש קבלה אצל רבותינו, זה הכוונה. יש להם קבלה, מסורת, שזה הפירוש של הפסוק. אז אתה שואל אותי, ולמה אני לא פירשתי? כמו שזה קורה, שרש"י מביא את פירוש רבותינו. הוא אומר, כי במקרה הזה, זה מאוד קשה לראות את זה בפשט. איך פתאום באמצע הפסוק, אתה מחליף נושא, שהנושא מתחיל ביעקב וממשיך בהקדוש ברוך הוא, ויקרא לו, שהקדוש ברוך הוא קורא ליעקב. בעיה, לא פשוט. אבל אם רבותינו אמרו, אז הם קיבלו. אז אנחנו מקבלים את דברי רבותינו, לא בגלל שזה הפשט, אלא בגלל שזה קבלה. מעניין למה הוא לא מציין את התרגום של אונקלוס, שהוא... התרגום של אונקלוס, כי הוא לגמרי מוציא את הכל מהפשט. בואו תסתכלו מה התרגום של אונקלוס שאליעזר מזכיר. ועקם תמן מטבחה, והוא הקים שמה מזבח, ופלח אלוהי, והוא עבד, הקריב על המזבח, קודם אל אלעד ישראל. כלומר, אונקלוס בכלל נבהל מהפשט, הוא בכלל נבהל מהפשט, הוא אמר, רבותיי, אל תסתכלו, אל תסתכלו על מה שכתוב בפסוק, בסדר? תסמכו עליי. שמה? זה ידוע שהמגמה של תרגום אונקלוס זה להרחיק כל הגשמה, כי אונקלוס הוא גר, רומאי, הוא יודע מה קורה אצלם, נכון? אז הוא אומר, תודה רבה, אני כבר עברתי את הסיפורים האלה. אז מה הוא אומר? שהכוונה שיעקב הקים מזבח. מה אתה מצפה ממי שמקים מזבח? שיקריב עליו קורבנות. אז הוא הקריב עליו קורבנות. ולפני מי הוא הקריב את הקורבנות? לפני השם. על מה? מה, אתה לא מבין לבד? שהוא בא להודות לשם על כל מה שקרה לו? זהו, זה. אז הוא קורא לו, זה הכי, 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 הכי. קל. מי שרוצה קל,
אתם יודעים שהסיפור מפורסם, שמספר הרב שער ישוב הכהן זצ"ל. הרב שער ישוב הכהן זצ"ל, הוא היה בנו של הרב הנזיר, הרב דוד הכהן. הוא היה הרב הראשי של חיפה, הרב שער ישוב הכהן. נפטר לא לפני הרבה זמן, אתה צודק. אנחנו קצת קרובי משפחה, קצת. אז דרך נישואים. בקיצור, והוא מספר שהוא זוכר את הרב קוק, לא הבן, האבא. כי האבא שלו, הרב הנזיר, הוא היה אחד משלושת התלמידים הגדולים של הרב קוק, כן? הוא היה, בשבילו, הרב קוק זה היה... אבא שלו. אבא שלו, מה שאתה רוצה. אין למעלה. קיצור, אז הוא אומר, אבא שלי היה לוקח אותי, ואני זוכר, אני חושב ש... אני זוכר שהייתי יושב על הברכיים שלו. אז יום אחד הוא מספר ככה, שאמרו לו, הוא לא זכר בעצמו את הסיפור הזה. אז הוא מספר סיפור שקרה לו עם הרב קוק, שסיפרו לו. הוא זוכר שהיה איזה רב גדול מאוד, אבל הוא לא זכר את הסיפור הזה. כמו שכל אחד יבוא ויגיד לך, שמע, בוא נספר לך מה היה איתך בגיל 5. בסדר? עברת פעם דרך החלון של המטבח. אוקיי, אני לא זוכר בדיוק, אבל נגיד מישהו יגיד לך דבר כזה, אתה אומר, אמן. אז להבדיל, הוא סיפר לו, אז שסיפרו לו את הסיפור הזה. שיום אחד, אבא שלו לקח אותו לרב קוק, הרב ישב בחדר שלו, והרב קוק היה נוהג לשאול אותו שאלות על לימודו. הוא היה לומד בתלמוד תורה, אז הוא היה בא ושואל אותו שאלות, מה למדת? ככה תמיד היה בא הראשון, מה למדת היום? מה למדתם בתלמוד תורה? איזה פסוק, איזה משנה? אז הרב שאל אותו, אז הוא אומר, אני רוצה לשאול שאלה. ככה הרב שאל, ישוע כנס, פרו לו, הוא אומר שהוא, אני לא הבנתי מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם כדמותו בצלמו. שתיקה. הרב שתק, לא ענה. הוא חשב קצת והוא אמר לו, הכוונה, מה זה כצלמו, בדמותו, בקדמותו בצלמו, הכוונה שהוא עשה דפוס, הוא הסביר לו איך עושים דברים, מכינים דפוס עם הצורה, ובתוך זה אתה מכניס את החומר, ואז יוצא לך, אז זה הכוונה, מה זה? שהוא ברא את האדם בצלמו כדמותו, הכוונה שעשה דפוס, ושם שם את האפר וזה, ככה הוא הסביר לו. אחר כך הוא אמר לו, וכשתהיה גדול, יש עוד הסברים. להסביר לאדם מה זה צלם אלוקים, לילד בן, אני יודע, 5, כמה הוא היה וכו'. אחר כך התברך שבעצם הפירוש שהוא נתן לו זה פירוש רש"י. זה הכין דפוס, צורת אדם, הקדוש ברוך הוא. לא שזה דמותו של הקדוש ברוך הוא. מה זה דמותו של הקדוש ברוך הוא? אז הכין דפוס. ואחר כך הוא סיפרו לו שהרב קוק אמר לאבא שלו, לנזיר, לפעמים הילדים שואלים שאלות קשות. לך תסביר לילד מה זה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם. אז מה אתה צריך? אתה צריך למצוא פירוש שהבן אדם לא מתחיל להשתגע ממה שאמרת לו. כי לפעמים אתה רואה, אני פעם שמעתי דרשות כאלה, אמרתי אוי ובוי למסכנים ששומעים את הדרשה הזאת. איך הם יצאו מפה? איך הם יצאו מפה? פעם הייתי בבר מצווה,
הזמינו איזה רב לדבר שם, אז הוא כאילו דיבר על הבר מצווה, אומר לו, תשמע, תדע לך, לאדם הראשון היו הרבה נשים. אני... מזל טוב. סגרתי אתה. סגרתי את הזה, את החלון, ואמרתי, השם ירחם, יזכה, בר מצווה. חטא אדם הראשון, וכולם צריכים לתקן את החטא של אדם הראשון. ואני הייתי שם, אמרתי, השם ירחם. אני מקווה שהוא לא מבין כלום. שהוא גם לא מקשיב. הכי טוב שהוא לא מקשיב, ויקח את המתנה, וזה מה שמעניין אותו. זאת אומרת, לפעמים... אז פה זה פסוק, אתה רואה שקשה מאוד. אז מה עושה אונקולוס? אונקולוס אומר, תשמע, בוא אני אסביר לך את זה בלי שלא תצא מבולבל מזה. יעקב אבינו בנה מזבח, הקריב עליו לפני השם אל אלוקי ישראל. אני רגוע. אם מישהו יגיד לך, איך הבנת קרא את הפסוק? אומר אונקולוס, אונקולוס מיד כולם שותקים. בסדר? אבל רש"י מביא פירוש אחר. והוא אומר, ורבותינו אומרים דבר, זה קבלה, אני לא יכול להתווכח עם מה שרבותינו קיבלו, הם קיבלו, אני לא יכול להגיד דבר כזה, אני לא יכול להגיד דבר כזה, אבל אם רבותינו קיבלו, אז קיבלו, מה נעשה? תורה שבעל פה, אנחנו חייבים לקבל. טוב, מכל מקום, בוא נראה עכשיו את הביור, מכל העניין, על כל העניין הזה, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. בקריאה פשוטה, נראה היה לפרש שיעקב קרא למזבח אל אלוהי ישראל. וכוונתו לומר שהמזבח הוא האל של אלוקי ישראל. הבנתם? לא. ויקרא לו אל, האל של אלוקי ישראל. איך קורה דבר כזה? כמו למשל שכתוב, אל, אלוהי הרוחות לכל בשר. מעין סופר אל. אל של אלוהי ישראל. נו, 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 אכן צריך לומר שוודאי אי אפשר לפרש כך, ואלו דברי כפירה ממש. על כן מפרש רש"י שיעקב קרא את שם המזבח אל, אלוקי ישראל, כלומר, על שם האל שהוא אלוקיו של ישראל שלו, של פסיק, יעקב. יש פסיק אחרי האל. בדיוק, פסיק אחרי האל. אין הכוונה שעשה עבודה זרה חלילה, וקרא למזבח בשם אלוקות, וכמו הקריאה שקראו לפני העגל, שזה קרה. אלה. אלה אלוהיך ישראל, אתה רואה שזה קיים. שקוראים לדברים בשם אלוהי ישראל, נכון? כנראה יש הרבה דברים שרוצים שיקראו על שם אלוקי ישראל. זה משמש כקנה מידה. אם אתה רוצה לקרוא לדבר, לתת שם של אלוקות באמת למשהו, אתה צריך לקרוא לו בשם אלוקי ישראל. אז זה מה שעשו עם העגל, חס ושלום. אלא שם המזבח הוא על שם האירועים שהראו ליעקב וזכה בהם לסיוע מאת האל, מעתה כל מי שיעבור על יד המזבח הזה יזכר בסיוע שקיבל יעקב אבינו מאת הקדוש ברוך הוא. כך מצאנו גם במשה רבנו שקרא את שם המזבח השם ניסי אחרי מלחמת עמלק. כלומר שהמזבח יזכיר לכולם שהשם עשה נס למשה רבנו. זה הכוונה, היה שלט שם על יד המזבח. היה שלט. לא שהמזבח עצמו, אלא על יד המזבח היה שלט. המזבח הזה הוקם על שם הנס שהשם עשה ל... ישראל, זה הכוונה ליעקב. רבותינו בגמרא דרשו באופן אחר. נושא הפסוק הוא השם עצמו.
והוא אלוקי ישראל המוזכר בסוף המשפט, והוא קרא ליעקב וכינה אוהל, וכך יש לפרש את הפסוק, ויקרא לו ליעקב אל אלוקי ישראל. היינו, אלוקי ישראל קרא ליעקב אל. עכשיו אתה תגיד, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא קורא ליעקב אבינו בשם אל? לא, זה לא כל כך קשה. ככה הוא קרא לו. ישראל. ישר אל. לא שהוא אל, אלא שיש לו, הוא משמש כגילוי של אל בעולם. ישראל, ישר אל. כשאתה פוגש את עם ישראל, את מה אתה פוגש? ישר אל. רש"י אינו דוחה את פירוש חז"ל, אך מציין שאין זה פשוטו של מקרא. רש"י מצטט לעניין זה דברי חז"ל מן הגמרא, שדברי תורה נחלקים לכמה טעמים, ואין להם בהכרח רק פירוש אחד נכון, ויכולים להיות כמה פירושים אמיתיים לעניין אחד. בסדר, נכון. אבל לא כל אחד יכול לעשות את זה בינינו, רק שלא נתבלבל. נגמור בעיון, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. לפי מדרש רבותינו יש כאן אירוע מיוחד וחשוב מאין כמותו. כלומר, הסיפור שקרה פה בשכם הוא לא סיפור קטן, הוא סיפור מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא קורא ליעקב אבינו אל. כלומר, הוא אומר לו, אין תפקידך רק לשאת את שם השם בעולם, ואין תפקידך רק לבצע את הוראותיי, אלא כל החיות עוברת אליך. אתה בעל בחירה, ואני מעביר אליך את השרביט. הקדוש ברוך הוא כביכול לקח צעד אחד אחורה בהנהגת העולם, והעביר את החיות לידי האדם, ומעתה הקדוש ברוך הוא יפעל בצנעה ובסתר. כלומר, בקיצור, מה הוא אומר לו? אני מכתיר אותך מנהיג העולם, בגלוי. כמובן, איך הקדוש ברוך הוא יכול לעשות דבר כזה עם אדם? כי הוא יודע שאבותינו הקדושים הם בכל דבר ודבר פועלים לפי רצון אל. אז כשיראו את אבותינו פועלים יגידו, זה אנחנו יודעים. מה שהם עושים זה מה שהשם רוצה. הם הגיעו למדרגה מוחלטת של עשה רצונך כרצונו. במיוחד שמיטתו שלמה. מה? במיוחד שמיטתו שלמה של יעקב. אין, בדיוק, נכון. רש"י מדגיש שהפירוש הראשון הוא הפשט, כי ודאי הנושא של הפסוק כולו יעקב. הוא הציב את המזבח והוא קרא לו בשם. לכן לפי רש"י צריך להגיד שזה לא השם שקורא, אלא יעקב. אך אמנם הועיל ואפשר גם לקרוא ולהבין אחרת, אין לדחות זאת. וקריאה זו נותנת לפסוק ממד נוסף. ואפשר שהדברים בכוונה, כלומר, כשהדברים כל כך מסובכים וכל כך מורכבים, אז התורה לא עשתה את זה בטעות, אלא בכוונה. כדי שיהיו לנו כמה הבנות באותו פסוק. ואפשר שהדברים בכוונה נתנסחו באופן בו אפשר יהיה לקרוא בשני אופנים. אך יש לדעת כי לא כל אחד יכול לדרוש כך את הפסוקים כרצונו. כי אתה תבוא ותגיד, כפטיש יפוצץ סלע, אז גם אני אגיד מה שאני חושב. טוב, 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 בסדר, גם אני. אלא צריך שתהיה על כך מסורת, כמו שהייתה מנת חלקם של חז"ל. שבת שלום. שבת שלום.